ברוכים הבאים לסיור הווירטואלי של חברת Home VR. כעת תוכלו לסייר בנכס העתידי שלכם ולראותו בפרופורציה מושלמת התואמת את המציאות מבלי לקום מהכיסא. אז קדימה, בואו נתחיל. כעת אנו צועדים אל חלל המטבח. ניתן לראות את ארונות המטבח ואת גודלם, את מידות המקרר שבחרנו בהתאם לנישה המיועדת, ואת הריצוף העתידי, ואף לשנותם במידת הצורך. זוהי פינת האוכל, וממנה ניתן להשקיף אל קומת המרתף. בזכות הסיור הווירטואלי, ניתן יהיה לבחון למשל, האם דרושים אמצעי בטיחות נוספים בסביבת המדרגות, או שמה די במעקה שהתקנו. קיר הלבנים שלפנינו למשל, אוכל להחליף בצבעים וטקסטורות שונות ומגוונות, ולבחור מביניהם את העיצוב המתאים ביותר עבורי, ובכך לחסוך עלויות מיותרות בהמשך הבנייה. נכון שזה נפלא? כעת אנו מסיירים במרפסת השמש. ניכנס חזרה אל הסלון ונתרווח מעט על הספה. נוכל לראות בפרופורציה מדויקת את הזווית בה נצפה בטלוויזיה בדירתנו העתידית, ולהחליט האם עלינו לבצע שינוי בעיצוב הסלון, או שמה הכל יושב במקומו. כעת נתקדם אל עבר חדר השינה. ניתן לראות את המרווחים השונים משני צידי המיטה, בינה לבין ארון הקיר, ניתן להביט דרך חלונות החדר אל עבר המרפסת, ובאופן כללי להתרשם מגודלו של חדר השינה. במידה והוא אינו מתאים, קטן מדי, צר מדי, או לחילופין גדול מדי, צוות המומחים שלנו יוכל לבצע עבורכם שינויים של ממש במידות החדר, וזאת בהתאם לתוכנית האדריכלית. אנו, חברת Home VR, נעמוד לשירותכם בכל עת ונלווה אתכם לאורך התהליך החשוב ביותר של חייכם, הלוא הוא בחירה ועיצוב ביתכם. אנו מודים לכם שהצטרפתם אלינו לסיור הווירטואלי של חברת Home VR. דבר נוסף, את משקפי ה-VR הניידים שלנו תוכלו לקחת איתכם, יחד עם הסיור הווירטואלי בנכסיכם העתידי, אשר יועבר ישירות אל מכשיר הסלולרי שלכם. וכך תוכלו לצפות פה בכל רגע נתון. Home VR, החזון שלך, המציאות שלנו.